פיני פישלר. ורוצים לגייס אנשי מילואים. אני שומע אותו. רוצים לגייס אנשי מילואים, תגדירו בבקשה שישמע גם, תגיד לי פיני. וגם ייקח זמן. אגב, מילה אחת על האלוף בריק. כן. אני מקווה שהשר איתמר בן גביר שומע. הדבר הראשון שהוא צריך לעשות זה לקחת אדם בדמותו של האלוף בריק, ולמנות אדם כדמותו, עם הרקע שלו, עם הניסיון שלו, כמבקר המשרד לביטחון פנים, או המשרד לביטחון לאומי, תקרא לזה איך שאתה רוצה. אדם כזה, קודם כל, יכול להביא את השינוי המיוחד במשטרת ישראל ברמת ה-DNA שחסר למשטרת ישראל. אני מזכיר לכם, ולדובי יקירי, את האלוף עדן, שהיה נדמה לי כ-10 שנים מבקר המשטרה, אז זה נקרא משרד המשטרה, ודוחות הביקורת שלו הקשים על משטרת ישראל. אני מזכיר לכם, אנחנו צריכים אדם בדמותו מבקר משטרה עם שיניים. זו הערה אחת. הערה שנייה, אומר שר בן גביר כמה דברים. אחד, אני רוצה לגייס 4,000 שוטרים. דובי יודע שלגייס 4,000 שוטרים זה קל. השאלה, מה איכות השוטרים שהתגייסו? שתיים, כמה זמן ייקח להם להיות שוטרים אמיתיים? הדבר הזה לוקח זמן, הדבר הזה צריך כסף. דבר שלישי, אומר איתמר בן גביר את המשפט הבא. אני קורא לקצינים ולשוטרים שנטשו את המשטרה בשנים האחרונות לחזור הביתה. האמירה הזו דעתי לא נחה. למה? כי צריך לבדוק למה קצינים, וקצינים מצוינים דובי, עזבו את המשטרה, השאלה לאן יש להם לשוב. השאלה למה הם עזבו את המשטרה, לא רק קצינים, גם שוטרים. מה הסיבה האמיתית שהם עזבו את המשטרה? אני מכיר סגני ניצבים וניצבי משנה ותתי ניצבים שעזבו את המשטרה על כורחם, ואתה יודע את זה, והם יכולים היו לתרום מניסיונם, יש שם מאות שנים של ניסיון. פיני, תסביר מה זה על כורחם. למה פיני, בוא תעזור לנו, למה הם עזבו? כסף, יחס, תנאים, מה העניין? הם ראו מי מתקדם ואיך שיטת האשכולות, דובי יזכיר לכם, והם ראו שיטת האשכולות, הוא יסביר לכם איך מקדמים את הקצינים, ויש שם התאמרויות וחוסר גיבוי, ודווקא הטובים ביותר נאלצו לעזוב כשהם ראו שהפחות טובים התקדמו. יש רשימה שלמה באגף משאבי אנוש, ובאמת קצינים טובים. אחד היה מפקד ימר תל אביב, אחד היום נמצא אחראי על ה... עדי מדינה ו... רגע, פיני, בוא ניתן לדובי, בוא ניתן לדובי אפשרות להגיב. אתה מסכים איתו בדבר הזה? לצערי הרב, אני קצת חולק על פיני, לא לגמרי. כי אני טוען שמבקר המשטרה, שיגיע כשיהיה מה לבקר. כרגע יש בו דברים יותר דחופים. כמו להקים את המשטרה, ופה אני מסכים עם פיני, לתקן את התרבות הארגונית. לתקן אבל את התרבות הארגונית מבפנים, זה לא מבקר, זה לוחמים, לוחמות ומפקדים. עכשיו, אני לא כל כך מודאג מכל המפקדים שעזבו. אני מודאג מחלק מהמפקדים שנשארו. אי אפשר להזיז אותם. הבעיה שלנו היא שוטרים. עבודת הרצפה... בוא, אני מסתובב אתכם מסביב העץ. אתם בקיצור אומרים לי, חבר'ה, אתה אומר לי, ולצופים שלנו, אתם אומרים, המצב בקקט, יש בעיות, אנחנו לא יודעים אפילו מאיפה להתחיל. אני יודע בדיוק... אין מפקדים טובים, אין מספיק שוטרים, אין אמביציה, אין כסף. הבעיה היא, קודם כל, כולם מדברים, עוד אין גרוש. עכשיו, הבעיה כמו שאני יודע אותה, היא במערך הסיור. מערך הסיור זה המערך שנגיש לאזרח, לא המלחמה בטרור. שם אנחנו מצוינים. החטיבות של משמר הלאומי שעובדות עכשיו, עובדות במסגר הערבי נהדר. אבל לא הבנתי אותך, אם כבר קמו חטיבות לאומיות, אז על מה הקימו? לא, רגע. מה פיני, בבקשה? לא סיור. מה? לא רק סיור, אני מזכיר לך גם חקירות וגם מודיעין וגם שירות לאזרח מישל. רגע, רק שנייה. יפה, אבל עכשיו הבעיה היא שאזרח שמצלצל 100, מתקשרים אליו אחרי 5 שעות, שלא תאימו, אם הוא עדיין זקוק. זה רצפת הייצור של המשטרה. רגע, עכשיו תראו עוד פעם. קחו למשל חברה עסקית, ואני רוצה להסביר לכם. אתם לא יכולים לתת לי שם אחד של ניצב במשטרה, של תת ניצב במשטרה או של ניצב משנה, שאמרו לו, אדוני, תשים את המפתחות, לך הביתה, כי הביצועים שלך הם אפס. מה שנכון בחברה עסקית למנכ"לים,
שאומרים להם דוח רווח והפסד, או דוח רווח והסבר. פיני, אתה יודע שמינו, שהשר הקודם... רגע, אבל בצבא אני לא מכיר. פיני, אתה רוצה במשטרה נורמות שאפילו בצבא לא קיימות. לא שמעתי שאומרים לך... בוודאי שקיימות. תקשיב, לא... קיימות? אני לא זוכר שם כל מחר ככה הביתה. בוודאי, בוודאי, מזיזים שם מפקדי חטיבות, ומזיזים מפקדי אגודים, ומזיזים מפקדי אלוקות. נכפו על המשטרה, על ידי שרים. למשטרה, אף אחד לא מסביר ולא משלם מחיר. למשל, אתן לכם דוגמה, מפקד מחוז איקס, שבא שצריך להסביר מה שיעור פענוחי הרצח אצלך, או אי פענוחי הרצח. תיקים של אונס, של גניבה, של שוד, 53%. פיני, אבל מאיפה אתה מתחיל? פיני, מאיפה אתה מתחיל? מה הבן הראשון? אני מתחיל קודם כל, אני מתחיל במכללה הלאומית לשוטרים בבית שמש. קודם כל אני מתחיל משם. אתה לא מסכים, אז תגיד, למה אתה לא מסכים? כי אני רוצה להנגיש את המשטרה לציבור, וזה אומר למלא את הפערים בסיור פלוס. הוא מדבר על חינוך. הוא מדבר על חינוך, חינוך של שלב ב'. אני מציע למפכ"ל ולבן גביר, פרקו היום את מחוז, את האגף, אגף התנועה, כי יש 1,001 גופים שאצלהם מונח כל הכסף ומג'עג'עים את המשטרה. קחו את כל התנועה על האופנועים ועל הניידות ועל השוטרים ועל השוטרות, תכניסו אותם לתוך הערים. אני רוצה שיקבע סטנדרט, תגובה לאזרח 5 דקות. יכול להיות שאני מסכים איתו? יותר מזה, לא רק שאני מסכים איתו, אני נותן לו עוד יחידה שצריך לשלוח אותה, לפרק אותה ולשלוח אותה לתחנות ולמרחבים. יחידה אחת שאולי אתם מכירים, קוראים לה להב 433. זה לא יחידה אחת, פיני, זה 5 יחידות. אני יודע. אתה רוצה לפרק את 33? אתה יודע כמה זמן לקח לנו לבנות את יחידה 33? תן לי, דובי, אני אסביר לך גם למה. יש שם יחידה שנקראת אתגר, אתה מכיר אותה? בטח שאני מכיר אותה. היא אמורה לטפל בגניבות כלי הרכב. אנחנו מראים לכם עכשיו 53% גידול בשיעור גניבות הרכב ב-2022, יחידה שכושלת וכשלה. אחד, לפרק אותה. שתיים, אנחנו רואים יחידה כלכלית, אנחנו רואים יחבל, אנחנו רואים את יחה. תראו את יואב תלם, איך הוא מעיד, מה קורה ביחידות האלה. יואב תלם הוא לא איש משטרה, הוא עורך דין, תוצרת וקסנר. והוא צמח בתור תרנגול כפרות בשביל את הדברים האלה. אנחנו צריכים לא לבקר. הוא לא יודע איך נראה שטח בכלל. דובי יקירי, אנחנו צריכים לבקר. אבל המבקר לא עובד בשטח. אני צריך פוט פוליס. אני צריך שוטרים בשטח. מה קורה ביחידות האלה? אף פעם לא בדקו את היעילות או החוסר יעילות שמה. הם מטרדים אותי פחות. ברגע שיעזבו את נתניהו והתחילו לעבוד על פרשיות אמיתיות, כמו מימד החמישי ועוד 1,000 פרשיות שמחכות להם בתור, ורוני אלשיך ועוד כמה, ויעזבו את הבלוף הזה של נתניהו. חברים, אנחנו צריכים לה... חברים, מה הסיכוי? אם היית על דוכן העדים, הייתי אומר, אלו עדיי. חברים, משפט לסיום, מה הסיכוי שבאמת זה יקרה? דובי? יש סיכוי אם יקבלו את התקציבים ואת התוכנית האסטרטגית החדשה שהמפכ"ל חתום עליה, ואני הבנתי שבן גביר קיבל אותה. אני עומד לרשותם מתי שהם רוצים לסייע להם. אז אני אומר בדיוק הפוך. לפני שאתם מביאים ומכניסים כסף, קודם כל תבדקו קיצוץ והתייעלות. דבר ראשון, דובי, 100 מיליון שקלים משלמת המשטרה ב5 שנים בדוח נזיקין לאזרחים על עוולות ומעללים. 100 מיליון שקלים. איש לא נתן הסבר לזה. מנכ"ל של חברה כלכלית היה אף הביתה על 100 מיליון שקלים. הנה הכסף על הרצפה. המפכ"ל הבטיח לי. 100 מיליון שקל. 100 מיליון.